זה לא מצלמה מקצועית, הלו. Oh, God.
עוד אבינו חי, עוד
אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. תדעו לכם, אתם לא ראיתם מי שבא פה. מלאכי מעלה עומדים עלינו, מסתכלים מה שאנחנו עושים פה. וכולם מקנאים ברבני דינה, מצוות עשה דאורייתא, בבית הכנסת, השראת השכינה, ובעזרת השם מלך המשיח יבוא, צריך קצת לנוח, אחד יהיה לו פה מקום פה, ואחר כך נלך לבית המקדש. זה לא גם צימר למשיח, רק שיבוא. לא, לא צימר. ראי לי, אוי שזוס, לעשות נחת רוח, ובואי לסבורך שמו מסלה וילועם. אדינו אלינו, עודנו, מעשי עדינו, קודני עודנו, מעשי עדינו, קודני. ברוך אתה, אדינו, אלוהינו, מלך העולם, אשר קידישנו במצוותיו, וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. ישר, הרב, ישר. לא, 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 לא. ישר, לא. לא משנה. עושה את יותר לסביב. נכון. כן. זרדום, מוצי, אתה את השנייה. משה, משה. זה השנייה. אז נראה למוצי. עכשיו. דינה. מי קובע את זה? בוא נעלה פה בצד השני. ניסה השנייה, מוטי. חכה. ממי. לא נשמו, לא נשמו. ברוך אתה אדוני, יושב עם דרך אדם. שלום ושיחה וציוונו על חוצפה ומזרח. אמן. אמן. Yeah.
אין, יש פה כיפות, חבר'ה. ואין מה מור מאיזה יש מילאי שלנו